בשכל הזה, בספר הזה יש שכל לא הגיוני. עכשיו, מה זאת אומרת לא הגיוני? יש לא הגיוני רגיל, נגיד לא הגיוני שהוא אמר שמשהו מסוים, כי יש מלא אנשים שמה שאנחנו מדברים עם זה נראה לא הגיוני. אבל זה בסדר, זה שכל שלהם כל כך קטן, שעד שאומרים דבר חכם זה נראה להם לא הגיוני. אבל יש דברים מסוימים שהם באמת לא הגיוניים. החיבור של ההפכים הוא באמת לא הגיוני. יש משהו שהוא ממש, אילו שהוא מחוץ לכל ההגיונות האפשריים. אין אפשרות כזאת, אין אפשרות לחשוב על זה, אפילו אוטורטית. ובספר הזה הדברים האלה כתובים, ולא רק שהם כתובים, גם הם מולבשים בצורות שונות, שהספר הזה עושה לך סוג של שטיפת מוח, לתת לך, לשטוף לך את המוח, לשנות לך את השכל בלי שתשים לב. מה זאת אומרת? הבן אדם קם בבוקר לתוך העולם שלנו, מגיל אפס עד הגיל שלו הקיים, והוא נמצא בחוויה לוגית, שאומרת זה זה וזה היפוכו, זה זה וזה היפוכו, יש ואין, יש ואין, לא יכול להיות שגם וגם. אבל בספר הזה יש רעיונות מסוימים שדרכם האור המקיף שלהם, לכן אני מחבר את זה, שהאור המקיף שלהם... הוא מכניס לך במערכת? לא, הוא מתקן לך את המערכת, הוא מכניס לך וירוס תקין, הוא מכניס לך קונטרה, כאילו איך זה נקרא, נוגדנים. אנטיווירוס. כן, כאילו אתה מכניס למערכת איזה אנטיווירוס, כן, אבל זה אנטיווירוס מתוקן. שהוא מנקר את המערכת. הוא כאילו גורם לך לחשוב שאתה תשיג את מה שאתה רוצה בנפרדות, ואז הוא בכלל מוציא אותך מזה. שמע